אנחנו רוצים לפתוח עם אירוע מאוד מעניין שקרה השבוע, בעצם ההגשה של דוח ועדת מררי. וכדי להסביר לנו את הנושא הסבוך הזה, מי שלא יודע, פרשת פגסוס, המשטרה, רוגלות, עניינים. כדי להסביר לנו את הנושא הסבוך הזה, נמצא איתנו על הקו עורך דין דן אלדד. בוקר טוב. בוקר אור, לשעבר מנהל המחלקה לעבירות כלכליות בפרקליטות המדינה, וכיום שותף במשרד עורכי הדין אלדד פרץ. עוקב בעניין, מסתכל מהבית, כן. עם כוסית שמפניה ביד, ונחמד לו להסתכל, והוא יודע דברים שאנחנו לא. כן. אז דוח ועדת מררי הוגש, זה כרגיל, כמו תמיד, הכל פוזיציה בתקשורת שלנו, שמתווכת לנו את זה בצורה פוזיציונית. יש אלה שאומרים, או, אתם רואים כלכליסט טעו, הכל בסדר, אנחנו עובדים בצורה תקינה, ויש כמובן את אלה שאומרים, זה שעוריה גדולה. למי משני המחנות האלה אתה משתייך ולמה? אני כרגיל בוחר להשתייך למחנה של עצמי, לא משתייך לשני המחנות, ושני המחנות די מדהיגים אותי. זאת אומרת, המחנה שאומר, אנשי כלכליסט שאומרים, התחקיר שלנו היה מדויק ב-100%, הם פחות מדהיגים אותי, כי פחות, אני אומר בכנות, פחות יקר לליבי, אני פחות קרוב לזה, זה נושא של תקשורת, ו... אמינות התקשורת זה חשוב, אבל מה שהרבה יותר מדהיג אותי זה הצד השני שאומר שהכל היה בסדר, מתעלה מדברים מאוד קשים שכתובים בדוח זהו, הזה. זהו, רק חשוב לי להסביר, זה לא שהדוח אומר הכל היה בסדר, כי הדוח, גם אם אתה מתייחס אליו with a grain of salt, כמו שאומרים בזה, הוא מעלה, הוא לא אומר שהכל היה בסדר, הוא מעלה ברור, דווקא... ברור, זה נראה שקר הבסיסי, משתמשים בפגסוס. כן. ואני ראה שאנשים היו, כמו הרבה דברים בציבוריות שלנו היום, אנשים היו עם תגובות מוכנות, נצורות, וחיכו, ולא משנה מה כתוב בדוח, הם ניצחו, מציגים את תמונת הניצחון שלהם, וזה מה שחשוב, ומה שכתוב בדוח פחות חשוב. אז בוא תספר לנו מה כתוב בדוח, ולמה אנחנו צריכים להיות נטורים. בוא נספר גם מה מדאיג בדוח. מה שמדאיג בדוח זה שנעשה שימוש בכלי שאסור להשתמש בו. ובואו רגע נסביר במה מדובר. ואני לא יודע, אולי בגלל החברה הנוכחית פה על הקו, אני נזכר באירוע שהיה באיזושהי סדרה טלוויזיה, שחוקרים חודרים בסתר איזושהי דירה, לוקחים איזו דגימה ממעיל. העברתי למיוד, אני בספוילר. מה? תמשיך, תמשיך. כן, כן, סליחה. פפלקסין הוא לא מתורגל פה, בערך מתנהלים ברעיון רדיופוני, סליחה. לוקחים איזו דגימה ממעיל שנמצא בארון, ומתברר שמי שלבש את המעיל ירה במישהי. כן. במציאות המשפטית שלנו זה לא אמור לקרות. הכללים אומרים שאפשר לעשות חיפוש בבית, אפשר לעשות חיפוש במחשב, אפשר לעשות חיפוש בטלפון, עם צו, אבל מה שיותר חשוב משאלת הצו, או קודם לשאלת הצו, זה שזה נעשה בגלוי. אנחנו חיים באיזו מוסכמה חברתית כבר כמה מאות שנים בעולם המערבי, המתורבת, שאם הממשלה רוצה להיכנס לך לתוך הבית, ובטח אם היא רוצה להיכנס לך לתוך הטלפון, היא עושה את זה בגלוי כשאתה יודע את זה. אבל וכאן, אז חיפושים סמויים בבתים? לא במסגרת המשפט הפלילי הרגיל, הדבר היחיד בישראל שמאפשר את זה, זה חוק שבק, וזה בעניינים ששבק מטפל בהם, בעניינים ביטחוניים. זאת אומרת שכשנכנסים ומשתילים מכשיר ציטוט או הקלטה באיזה משרד או בזה, בלי ידיעת ה... בלי ידיעת ה... לא, אני לא מדבר על... זה כבר נושא מורכב של ההגנה. אתה אומר חיפוש. שזה מה שגם מוביל אותנו לנושא החיפוש במחשבים בעצם, בכל התחום הזה. נכון. נכון. עכשיו, מה שהוועדה אומרת, או הצוות הזה אומר, גם ראוי להבחין במינוח הזה, ואחר כך, שנקרא, ממש כתוב, כתוב בעמוד 58 לדוח באמצע, הדוח מקום טוב בשקט באמצע, בצד זה עולה מהמסמכים, כי אותו זמן היה ברור לגורמים המעורבים, כולל הייעוץ המשפטי, כי המערכת מביאה מידע אגור, זאת אומרת מידע שאגור בטלפונים מהעבר, וכן מידע שאינו מהווה תקשורת בין מחשבים ואינו נכלל בגדרי הסמכות לפי החוק.
התיאור הזה, המשפטי הזה, הוא תיאור של עבירה פלילית, של פגיעה בפרטיות, של כניסה לטלפון, וחיפוש בו אחורה, להבדיל מהזנת סתר שפועלת מרגע הצו וקדימה. וכאשר אומרים את הדברים האלה... וגם מתייחסת ספציפית, אם זה הצו הזה, לתקשורת בין מחשבים, זאת אומרת, לא למידע שאני מחזיק אצלי בענן או בתמונות או במה שזה לא יהיה. כן. אז לכן השאלה אם היה צו או לא היה צו היא מעניינת, כי כשאומרים שהדברים האלה בוצעו לפי צו, אז אי אפשר לתת צו כזה מבחינה משפטית, ואם נתנו צו להזנת סתר באמצעות האמצעי הזה, אז לא יטעו את בית המשפט שזה האמצעי, ושהוא בעצם גם מוגר דברים שלא כלולים בצו ההזנת הסתר. והדבר הזה הוא חמור, הדבר הזה הוא בעייתי, והדוח אומר את זה בצורה מאוד מאוד מפורשת, גם כשהוא משתמש, אתם יודעים, בביטויים, בסלנג המשפטי הזה, שהוא מכבסת מילים כאלה, מידע עודף, המשמעות לא הובנה לאשורה, כל מיני דברים כאלה. אנחנו מסביב, וכמו שאמרת בהתחלה, כל צד מראש טען שהדוח בעצם הוכיח שהוא ניצח. לא, לא, אבל רגע, מה שהוא אומר פה זה מה שהוא אומר, בעצם נעברו פה לכאורה עבירות פליליות. זאת אומרת, מה עכשיו צריך לקרות? מה הצעד הבא? אוקיי, עשו דוח, דוח נגיד מקצועי ומסקנות דווקא קשוחות. אני חשבתי שהאירוע הזה הוא אירוע שצריך לחקר בהיבט הפלילי שלו, ולא על ידי צוות פנימי. לי שינשית אמון גדול מאוד בחברי הצוות הפנימי הזה, אני מכיר אותם, הם לא מרמים, הם לא משקרים, והם גם לא מעלימים עין. לא, גם הם הביאו, תראה, אפשר להתווכח על מה הם הסתמכו, על מה זה, בסדר, אבל בסוף גם הם הביאו מסקנות די קשות, כאילו, לאור מה שאתה אומר פה. אז אני שואל מה עכשיו, מה אמור לקרות כרגע מבחינת המערכת, אתה מכיר את ההתנהלות. מה שראיתי בתגובות שהמערכת רוצה לתקן את הליקויים ולהמשיך לעבוד עם האמצעים האלה, כאשר האמצעים האלה מעוקרים מהיכולות הבלתי חוקיות שלהם. וזה דבר בעיקרון נכון, ועל זה גם דרך אגב הוועדה מצביעה שהאמצעים האלה לא היו מעוקרים מהיכולות הבלתי חוקיות. אני אתן לכם דוגמה במשהו אחר לחלוטין. נכון, לשוטרים נותנים איזשהו תרסיס גז כזה, כדי לרסס את ה... כדי להגן על עצמם. נניח שמישהו מפתח תרסיס כזה, מיכל כזה, שיודע לפזר גם את הגז המדמיע או הצורב הזה, וגם יש לו אפשרות להיות מופעל כסם אונס. עכשיו לא יעלה לדעת שהמשטרה תקנה כזה דבר, תצייד בו את השוטרים שלה ותגיד להם את המתג או את הכפתור של הסמון אסור לכם להפעיל. זה ברור, כי זאת עבירה. וכאן זה מה שקרה. זאת אומרת, לוקחים, נותנים בידי המשטרה אמצעי שהוא מצד אחד עושה פעולה חוקית לפי צו, ובאותו זמן עושה, יכול לעשות, לא רק יכול לעשות, סליחה, עושה, אנחנו יודעים שהוא עשה, הוא עשה פעולה בלתי חוקית, עבריינית, ואומרים לנו, זה בסדר, כי למה? כי הם לא השתמשו במידע שהושג בצורה בלתי חוקית. הוא נאגר באיזה מקום סודי במשטרה. מדרון חלקלק. לא, גם נגיד שכשצריך להלבין מידע שהושג בצורה בלתי חוקית, יש למשטרה את הטכנולוגיה לעשות זה, זאת אומרת... זה קורה, ראינו, זה קורה. תמיד אנחנו צריכים לחשוב על הרגע שבו יש תיק נורא נורא חשוב, יש אירוע שנורא חשוב לפצח אותו, ואז אומרים, רגע, אבל במעגל הזה הסודי, שאסור לנו להשתמש בו, בדרך כלל יש מידע שאני יכול להגיע אליו. אני יכול לפצח עכשיו את הרצח הנורא ביותר שכזה. אני יכול למוצא את ארגון הפשיעה. או את עבירת הפרת האמונים הגדולה ביותר של ראש ממשלה מחיים. אי פעם. כן. אבל תחשבו על זה, אני באמת בימים האחרונים שלי בתפקיד לפני קצת יותר משנה, היה לי ויכוח מאוד גדול עם המשטרה, עם
אנשים משטרה מאוד בכירים, שמאוד רצו לפתח משהו מאוד חשוב בתחום הפשיעה המאורגנת בחברה הערבית, ונורא רצו לעשות משהו שהוא בעצם חיפוש סמוי. ומצאו כל מיני סיבות וכל מיני, וכל מיני דרכים. איך אולי אפשר להכשיר את זה? ואני אמרתי להם שאי אפשר להכשיר את זה, ובסוף מצאנו פתרון יצירתי להגיע למידע הזה בדרך אחרת. אבל זה מראה, עכשיו אני רוצה להגיד משהו על המשטרה בהקשר הזה, הם לא מחפשים את זה, כמו שאתה אומר, בשביל עבירת ה... הם לא רוצים את האמצעי הזה בשביל איזה תכלית פוליטית או רכילותית, או... אני באמת מאמין, ואני מכיר את האנשים, שהם רוצים את זה בשביל... רוצים את האמצעים הכי טובים, כדי להילחם בעבירות שהכי מסכנות כל אחד מאיתנו. רגע, אני רוצה לשאול אותך, אתה בתור, אמרת שלפני קצת פחות משנה עוד היית שם, מה אתה חושב ספציפית על הרעיון שמשה סעדה נתן? מה אתה חושב עליו? אני לא רוצה לדבר על זה, לא רוצה לדבר על זה. אני רוצה אבל לשאול אותך שאלה שנייה בענייננו, עוד להמשיך. מה שהייתה לי שם הבעיה בדוח מררי, זה ש... לא חיפשתי ספציפית עליו, כאילו על משה, מה הוא עשה, כן עשה, לא עשה. אני חושב שבן אדם בעמדה שלך. שנייה, יש לי שאלות על דוח מררי. יש שם משהו שתפס עצומת ליבי, שימוש בשבק, שימוש ב... ביועצים חיצוניים, זה דבר שהוא גם נראה לי מפוקפק קצת. עוד פעם, האנשים, שניים מחברי הוועדה, גם עמית מררי, וגם אחד מאנשי השבק, אייל דגן, הם קוראים לי המון זמן, הם אנשים ישרים, את השלישי פשוט לא יצא לי להכיר, אולי אני מכיר אותו בכינוי, ואני לא יודע את השם האמיתי שלו. אלה אנשים מאוד מאוד רציניים, שנעזרו גם באנשים מקצועיים רציניים שסייעו להם בבדיקה. אני נותן בהם הרבה אמון, אבל השאלה עוד פעם זה לא מה אני חושב ואני מרגיש בגלל שאני מכיר אותם. השאלה זה מה הציבור חושב ואיך משיגים אמון ציבורי במערכות האלה, וככה לא משיגים אמון ציבורי על ידי גוף פנימי, על ידי גוף ש... במיוחד אם אתה אומר שנעברו עבירות פליליות ועכשיו אף אחד לא עושה עם זה שום דבר. אי אפשר, אין פה דרך להשיג ככה אמון ציבורי. אני לא אומר שנעברו עבירות פליליות לכאורה, ושזה דבר שהיה צריך להיבדק במישור הפלילי. דרך אגב, המישור הפלילי גם היה מאפשר בדיקה מקיפה ומלאה יותר. זאת אומרת, לא, הדוח מציין כמה פעמים את טוב ליבה של המשטרה והגילוי הנאות שהיא גילתה והפתיחות שהיא גילתה בבדיקה הזאת. אני מאמין שבאמת כך היה. אבל אני יותר מאמין לבדיקה שנעשית באמצעים של חקירה, עם סמכויות, עם יכולת לחקור אנשים באזהרה, עם יכולת לבוא ולתפוס את, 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 את חומרי המחשב, ולא לבוא ולהיות תלויים בשיתוף הפעולה שאני מאמין שהיה של המשטרה, של גורמים אחרים, של גורמים האזרחיים, של החברות שבהם מדובר. טוב, עורך דין דן אלדד, תודה רבה, מעניין מאוד. תודה רבה לכם. תודה. בוקר טוב.